מחובקים לעולם. משדר מיוחד של פרויקט קהילה מחבקת משפחות של משרד הביטחון בשיתוף ההסתדרות הציונית העולמית. עבורכם, בני המשפחות היקרים והקהילות בתפוצות. זה למעלה משנה וחצי, מאז מתקפת 7 באוקטובר, שחיילות וחיילי צה"ל וכוחות הביטחון נלחמים בגבורה על הבית. בשנה שחלפה, מיום הזיכרון שעבר ועד יום הזיכרון הזה, כאבנו יחד, העם היהודי כולו, בישראל ובתפוצות, אובדן של חיים צעירים ורבים כל כך בשדה הקרב. נמלנו דאגה עמוקה בעקבות אירועי השנאה והאנטישמיות כלפי אחינו ואחיותינו שבתפוצות. התרגשנו עם שובם של חטופות וחטופים הביתה מן הגהנום אל חיק משפחותיהם, ונפרדנו בדמעות כלל בית ישראל מהחטופים שהובאו לקבורה באדמת הארץ בתום ימים רבים של ציפייה. את יום הזיכרון הזה אנו מציינים בין שבר לצמיחה ובין כאב לתקווה. כולנו יחד, לב אחד. כאן בהיכל הזיכרון הקדוש הזה, שהוקם על ידי אגף משפחות, הנצחה ומורשת במשרד הביטחון, חקוקים שמותיהם של למעלה מ-25,000 בנינו ובנותינו, חללי מערכות ישראל, מראשית ההתיישבות הציונית בשנת 1860 ועד ימינו. כך אנו מקיימים את הציווי שנטלנו על עצמנו לזכור את כולם. מאז שפרצה מלחמת חרבות ברזל, נוספו שמות רבים לקירות שסביבנו. יהי זכרם של כל הבנות והבנים, חללי מערכות ישראל, ברוך. בזמן הקרוב נהיה איתכם, משפחות וקהילות יקרות ברחבי העולם, במשדר מיוחד שכולו הוקרה למשפחות השכולות, שנתנו את היקר להן מכל למען קיומה של מדינת ישראל. בעוד זמן קצר יחל כאן גם טקס יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, תשפ"ה. השבוע, לקראת אירועי יום הזיכרון, נפגשו כאן בהיכל הזיכרון מר יעקב חגואל, יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית, ומר אריה מועלם, סמנכ"ל וראש אגף משפחות, הנצחה ומורשת במשרד הביטחון, לשיחה על פרויקט קהילה מחבקת משפחות שכולות, שקיבל משנה תוקף מאז 7 באוקטובר, ועל הפעילות בשנת המלחמה, וגם על הקשר המיוחד עם המשפחות השכולות מהתפוצות. אריה, אתה יודע, אתה דיברת איתי לפני כמה שנים על ההקמה של המקום הזה. היית כחולם, אבל ברוך השם, תראה, המקום הזה נבנה, והוא באמת יד זיכרון לכל חללי מערכות ישראל. כל שם כאן, וביחד יש לזה עוצמה אדירה, ואני מאוד מתרגש כל פעם שאני מגיע לכאן. למעשה המקום הזה הוא קודש קודשים. אתה נכנס למקום הזה, קשה לבטא במילים את התחושות שאתה מרגיש. יש פיוט לפני ראש השנה שקוראים אותו בבתי הכנסת. יש שם משפט מנוגד של רבי יהודה בן שאול, שאומר, עין במר בוכה ולב שמח. אתה נכנס לפה, אתה לא יכול להישאר אדיש, העיניים דומעות מהכמות של הנופלים במערכות ישראל. אבל כשאתה רואה פה את העבודה שנעשתה פה עם ההנצחה, עם המחויבות שלנו, לזכור אותם, להנציח אותם, הלב מתמלא תחושה של גאווה שזוכרים אותם. מאז 7 באוקטובר אני רואה, א', לצערנו, את הכמות הגדולה כאן של יום אחד ואחרי זה כל התקופה של המלחמה, אבל אני רואה את עם ישראל מגיע לכאן. ועם ישראל מגיע לכאן בהמוניו להיות חלק הכי מחזק אותי זה לשמוע פה מבטא, לשמוע פה שפות, לשמוע פה את עם ישראל מגיע מכל העולם. זה הפך להיות אתר ביקור חובה לכל יהודי שמגיע ארצה, וזה פשוט מחמם את הלב.
מאז 7 לאוקטובר נוספו פה מעל 1,000 שמות. ביום הראשון נפלו 350 חללים. ופה במקום הזה בהר הרצל פתחנו 3 חלקות נפרדות של קבורה. התחיל התמרון, נהרגו כמה מאות צפים של חיילים שאיבדו את נשמתם על קדושת העם, על קדושת המדינה הזאת, כדי שנוכל באמת לחיות לבטח במדינה הזאת. ואתה רואה פה את השמות של כולם, כפי שאמרת, מכל מקום בעולם, מכל מקום בארץ, ואי אפשר שלא לעמוד כאן, להסתכל על השמות ולא להצטער על האובדן הגדול. אנחנו גם, אתה יודע, בגלל שאנחנו בתוך המלחמה עוד, אנחנו מכירים חלק גדול מהשמות, מכיר את ההורים, אתה חלק מהשבעה שלהם, ואתה מרגיש חלק מהם. ברוב בתי הכנסת בתפוצות מציינים את יום העצמאות, אבל כמעט ולא מציינים את יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל וחיילי צה"ל. שזה, אתה יודע, זו תופעה שאנחנו צריכים לראות מה אנחנו עושים איתה. תראה, אני חושב שזה מתחבר לעשייה המשותפת שלנו, בעצם הפרויקט של קהילה מחבקת, בעצם הפרויקטים האלה של השליחים שלנו שולחים לקהילות. אני חושב שהרעיון שבאותה שבת שלפני יום הזיכרון, מה שהעלית כרגע, לייצר משהו סביב יום הזיכרון, זה רעיון מדהים. ואולי בואו ביחד ננסה להנחיל אותו לתפוצות מהשנה הבאה. הפרויקט שנקרא קהילה מחבקת נולד מרעיון משותף של ההסתדרות הציונית ואגף משפחות הנצחה ומורשת, כדי להגיע למשפחות השכולות שנמצאות בחו"ל, ובדיוק לתת להם את התחושה שאתה מדבר עליה, בדיוק לתת להם את התחושה שהם חלק מעם ישראל, חלק ממדינת ישראל, וכפי שאנחנו מתייחסים פה למשפחות השכולות במדינת ישראל, מתייחסים כך למשפחות השכולות שנמצאות ברחבי העולם. כן, אנחנו אז גילינו, לצערנו, שהמשפחה שכולה, שיכולה להיות חברה בקהילה, שחברי הקהילה שלה לא יודעת בכלל. ופה זה ברור שיש את המעטפת הזאת, שאנחנו חלק שיש יום שאנחנו הופך להיות יום קדוש, שאנשים באים ומגיעים הביתה ועולים לקבר, ושמה המרחק הזה הוא מייצר איזשהו ניכור, איזשהו אחר. והפרויקטים האלה שלנו היום מחברים. גם המשפחה מתחבקת וגם הקהילה מחבקת. כשאנחנו מגיעים לקהילות בעולם ואנחנו נפגשים עם המשפחות, הדבר הראשון שמדברים איתנו עליו זה הזיכרון של הבן, זה ההנצחה של הבן והשביעות רצון שלהם מזה שמדינת ישראל לא שוכחת את הבן שלהם ומנצחה אותו כאן במקום הקדוש הזה, ואת אותו טקס הזכרה שעושים לנופלים הישראלים שגרים במדינת ישראל, עושים גם לאותם אנשים שבאים שגרים בתפוצות, ויותר מזה. משרד הביטחון דואג להביא את המשפחות האלה ביום השנה של כל אחד מהם, דואגים להם להגיע לקבר ולקיים את ההזכרה השנתית שלהם, כפי שמתקיימת הזכרה אחרת לכל חלל וחלל. אחרי 7 באוקטובר לכולנו נפגעה תחושת הביטחון. דרך אגב, שאני אומר כולנו, זה לא רק אלה שחיים פה, כל הקהילות בעולם. ואחד האתגרים שאנחנו מתמודדים עד היום, זה לראות איך אנחנו מחזקים את החוסן. לא רק את הביטחון, אלא את תחושת הביטחון. וההקשר הזה של האירועים האלה סביב זה, זה מייצר את החיבור לעם ישראל, זה מייצר את החיבור למדינת ישראל. צריך לזכור, מדינת ישראל היא הבית לא רק של אלה שגרים בה, היא הבית של אלה שבעזרת השם עוד יגורו בה, וגם הבית של אלה שיבחרו לא לגור פה. אנחנו עם אחד, והסיפור סביב החיזוק של עם ישראל ומדינת ישראל, זו העשייה המשותפת שאנחנו עושים עם משרד הביטחון וההסתדרות הציונית העולמית. אנחנו במדינת ישראל, במשרד הביטחון, ההסתדרות הציונית, מתחייבים למשפחות השכולות, שנזכור את זכר יקיריהם מכאן ועד לעולמי. כאן במקום הזה, בהיכל הזיכרון, אורם של הבנים שלהם ידלק ביום האזכרה האישי. נעמוד דום לזכרם ונקיים טקס האזכרה יומי לזכר אותם נופלים. למעשה אנחנו מתחייבים ומצווים על החוב המוסרי של כל אחד ואחד מאיתנו לנופלים בארץ ובחו"ל. המחיר הוא מחיר לאומי, אבל הוא בראש ובראשונה מחיר אישי. ואנחנו אמונים לשמור על התשלום הלאומי, על הזיכרון הלאומי. והלאומי זה לא רק למי שגר כאן, אלא מי שגם הוא חלק מהעם ישראל. ואנחנו, השיתוף הפעולה המדהים הזה בין משרד הביטחון, האגף להנצחה, לבין ההסתדרות הציונית העולמית, הוא הסיפור. הוא הסיפור של עם אחד אנחנו. ב7 באוקטובר נפל סמל נתנאל אברהם שלום יאנג, זכרו לברכה. חייל בודד מלונדון,
לוחם בגדוד 13 בחטיבת גולני, בקרב גבורה סמוך לזיקים. הוריו, שונטל וניקי, החליטו לעלות לארץ, ובכך להגשים את צוואתו של בנם. I don't think I moved for like about an hour. I don't think I could move. And it took me a long time to actually accept he was dead. Even after the funeral, when I went back to work, I told the people he's gone on a big trip. I didn't really want to face that actually he's gone. I think to just accept it straight away was too hard for me. He had a dream from a young age to live in Israel and to be in the IDF. He hated school, he didn't like rules and regulations, and it was absolutely amazing how he changed once he came to Israel. He decided to go to Israel, he went into the Machal program, and he got new friends, and he got his self-esteem, and he was becoming somebody else. People have asked me, why did you let your son go join the army? I say, because that's what was his wish, and that's what made him a man. He was the happiest man on earth, and I think you can't deny your children the chance of happiness. And how do you feel now? Right now I'm going to finish it and hopefully never do it ever again. He absolutely loved Golani. During his Tekes in July 2023, when he just finished his army training, and he said he would do anything for Golani. If they told him to go into Gaza all on his own, he would do that. He would do absolutely anything for them. And he was always going about Mishpacha Golani, the Golani family. October the 7th, we were in France on holiday. Obviously, it was a complete shock to me. I had no idea. I was calculating probabilities. I knew there were about 3,000 soldiers there, 37 taken hostage. I thought the chance of Natanel being one of those taken hostage was very small. Our son Elliot in Yerushalayim, he drove down. He was told to go to a hospital in Ashkelon. He was looking, he spent 2.5 hours going from bed to bed, place to place, and couldn't find Natanel anywhere. I was feeling, okay, you know, he's injured, he's not dead, he's alive, Baruch Hashem, and I had this feeling of trying to hang on to that, but he's fine. Even my daughter said, don't worry, it's going to be fine, everything will be fine. It was really, really quite a shock because it was unimaginable. We didn't think that he could have been killed. We'd understood he had been injured. Maybe he'd even lost a limb, and it might have been very serious, which was worry itself. But so we didn't imagine that something like this would have happened. I remember at the funeral, they said, do you want to talk? I said, no, I don't think I'm going to talk. And then, I don't know if Hashem put words in my mouth, but I talked. And I said, my son wants us to be happy, and I'm going to be happy in his memory. When it came to the army, he was so determined, and he just wouldn't give up. He was absolutely the most determined you could be, and anything, he felt that you could do anything in life if you really wanted to make a success of it. He was very, very passionate and very excited we were going to live in Israel. So, of course, when it came to October the 8th, when we were actually at the airport going to Israel, it was particularly emotional. 22nd of November, we made Aliyah. Lots of different emotions filling our minds. But Natanel wasn't there, was one of them. And then we had our grandchildren and our children meeting us at the airport. And they all had a T-shirt, and they gave us sweaters as well, and it was just the most wonderful moment. Usually, his parents teach their kids, but I think Nathaniel taught me a lot. And he told me also never to give up. He never gave up. I know that he achieved his dream. I know that he achieved happiness. To see his face in that August holiday when we went together, and to see how happy, how fulfilled he was, that was worth every million you can get in the world. And that's the best.
שאמרת, כמו ים שזוכר את החוף, גלים מגלים את הרוח, כמו שהלב יגלם החוף. הלילה מאיר את הבוקר שמאיר אותי ממיטתי, ואיך כבר אוכל עוד לברוח מזיכרונך אל שפיותי, עד אחרי הנצח, עד לפני הכל ניפגש, תראה בסוף זמן הוא ים אך לא חוף, עד קצוות הרוח, עד יכבה האור, ניפגש, תראה בסוף זמן הוא ים אך לא חוף, תראה בסוף. כוכב שוב נפל בשמיים, ומישהו ביקש משאלה, השמש טובעת במים כמו שאני טובעת בך, לא תדע איך שמחתי בלילה כשבאת אליי בחלום, באור של נועם פניך ראיתי שטוב שמצאת מקום, עד אחרי הנצח, עד לפני הכל ניפגש, תראה בסוף זמן הוא ים אך לא חוף, עד קצוות הרוח, עד יכבה האור, ניפגש, תראה בסוף זמן הוא ים אך לא חוף, תראה בסוף. עד אחרי הנצח, עד לפני הכל ניפגש, תראה בסוף זמן הוא ים אך לא חוף, עד קצוות הרוח, עד יכבה האור, ניפגש, תראה בסוף זמן הוא ים אך לא חוף, תראה בסוף. אחד הטקסים שנערכים כאן, בהיכל הזיכרון מדי שנה, הוא טקס הנחת הדגלון. הטקס פותח את אירועי יום הזיכרון ומסמל את המחויבות של צה"ל וכוחות הביטחון לזכרם של הנופלים ולמשפחות השכולות. יומיים לפני יום הזיכרון פוקדים חיילי צה"ל ומשרתי כוחות הביטחון יחד עם אנשי היחידה להנצחת החייל באגף משפחות הנצחה ומורשת במשרד הביטחון את בתי העלמין הצבאיים בכל הארץ, ומניחים על כל קבר, גם ביישובים המרוחקים ביותר, גם על קבר בודד, דגלון, נר ופרח, שיחכו לכל משפחה שכולה בבואה לפקוד את חלקת הקבר של יקירה. הנחת הדגלון מסמלת כבוד עד, הוקרה ומחויבות נצח של עם ישראל לנופלות ולנופלים ולמשפחות השכולות. בחצי הלילה הם משמר, קמו דום. והיכו בקצה דגלונים, העולם, כבני רשף חשו הרחיקו
להשיב את כבוד האדם אל ארץ צבי, אל דבש שדותיה, אל הכרמל והמדבר, אל עם אשר לא יחשב, שאת פניו לא יפקיר לזר. בחצי הלילה עוברת בשדותינו רוח שרה, הרבה נילמת תרכין אז ראש על אשר עם שחר לא שר, אל ארץ צבי שבהריה פועמת עיר מדור לדור, אל ארץ שם לטבורה קשורים פניה בטוב וברע, אל ארץ צבי, אל דבש שדותיה, אל הכרמל והמדבר, אל עם אשר לא יחשב, שאת פניו לא יפקיר לזר, את פניו לא יפקיר לזר. עד כאן חלקו הראשון של השידור שלנו, מחובקים לעולם, מהיכל הזיכרון בירושלים. משדר מיוחד של פרויקט קהילה מחבקת משפחות שכולות במשרד הביטחון ובהסתדרות הציונית העולמית. עבורכם, אחינו ואחיותינו שבתפוצות. מיד נתחיל בטקס יום הזיכרון המרכזי.
משפחות יקרות בארץ ובתפוצות. צפירת הזיכרון נשמעה עתה ברחבי מדינת ישראל, והדגלים הורדו לחצי התורן. ביום זה, אנו אזרחי המדינה, יחד עם עם ישראל כולו, מרכינים ראש ומתייחדים עם זכרם של בנינו ובנותינו שנפלו. טקס זה משודר עליכם, אחינו שבתפוצות, מהיכל הזיכרון הממלכתי לחללי מערכות ישראל שבהר הרצל בירושלים. את נר הזיכרון ידליקו גברת חגית סלע, אלמנתו של רב סמל בכיר אהרון דוד סלע, זכרו לברכה, שנפל בט"ו באייר תשס"ז, 3 במאי 2007. רב סמל בכיר אהרון דוד סלע הותיר אחריו רעיה, 2 בנים ו2 בנות, נכדים, אחים ואחות. יחד עם גברת יונה נפש, אלמנתו של רב סמל ראשון ראובן נפש, זכרו לברכה, שנפל ביום ג' באב תשמ"א, 3 באוגוסט 1981. ראובן הותיר אחריו רעיה, בן, בת, הורים ו4 אחים. יזכור, מפי מר דורון רוזנפלד מזרחי, אב ואח שכול. בנו, רב טוראי זיו זכאי מזרחי, זכרו לברכה, נפל במהלך פעילות מבצעית בי"א בכסלו תשע"ו, 23 בנובמבר 2015. אחיו של דורון, אלון מזרחי, זכרו לברכה, נפל בפעולת איבה בי"ג באלול תשס"ג, 9 בספטמבר 2003. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, ואנשי קהילות המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר, אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל מי שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויאבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל, עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. פרק תהילים, מפי רב חטיבת גולני. החטיבה ספגה את מספר האבדות הגבוה ביותר במלחמה. 73 מלוחמי החטיבה נפלו רק בקרבות הגבורה במהלך המתקפה ב7 באוקטובר. רוח הקרב של לוחמי גולני נותרה איתנה. החטיבה לא עצרה לרגע, והיא ממשיכה להילחם עד היום. שיר מזמור לאסף. אלוהים, אל דומי לך, אל תחרש ואל תשקוט אל, כי הנה אויביך ימיון ומשונאיך נישאו ראש. על עמך ירימו סוד ויתייעצו על שפוניך. אמרו, לכו נחידי מגוי ולא יזכר שם ישראל עוד. כי נעצו לב יחדיו, עליך בריתי כרתו. אלוהי אדום וישמעאלים, מואב והגרים, גבל ועמון ועמלק, פלשת עם יושבי צור. גם אשור נלווה עמם, היו זרוע לבני לוט סלע. עשה להם כמדיין, כסיסרא, כי יבין בנחל קישון. נשמדו בעין דאור, היו דמם לאדמה. שתאמו נדיבמו כעורב, וכזב וכזבח, וכצלמונה כל נסיכמו. אשר אמרו, נרשו לנו את נאות אלוהים. אלוהי, שתאמו כגגל קש, כקש לפני רוח. כאש תעבר יער וכלהבה תלהית הרים. כן תרדפם בשעריך ובשפתיך תבהלם. מלא פניהם קלון ויבקשו שמך אדוני. יבושו ויבלו עדי עד, ויכפרו ויעבדו. וידעו כי אתה שמך אדוני, לבדך עליון על כל הארץ. קדיש, מפי מר לוסיין אלמקייס, אביו של רב סמל ראשון במילואים אליהו בנימין אלמקייס, זכרו לברכה. לוחם הנדסה שנפל בקרב במרכז רצועת עזה ביום כ"ד במרחשוון תשפ"ד, 8 בנובמבר 2023. אליהו בנימין אלמקייס עלה לארץ לבדו מצרפת
כשהיה בן 15. בסיום התיכון שב לצרפת, אלא שאז החליט בעקבות אהבתו הגדולה לארץ לחזור לישראל ולהתגייס לצה"ל כחייל בודד. ימים אחדים לפני שנהרג, אמור היה אליהו להתחתן, אך דחה את מועד החתונה בשל פרוץ המלחמה. רס"ר אליהו אלמקייס הותיר אחריו הורים, 6 אחים ואחיות וארוסה. בן 29 בנופלו. בעקבות נפילתו החליטו הוריו מרלן ולוסיין ללכת בדרכו ולעלות ארצה. התגדל והתחדש שמי רבה, בעלמא דיברה חירותי וימלך מלכותי וישמח פוחני וחרב משחה, בחייכון ובימיכון בחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן חריב ואמרו אמן. יהא שמי רבה מברך, לעלם ולעלמי עלמיה יתברך, ישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה ברכו, לעילה מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמה ואמרו אמן, על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיון ועל כל תלמידי תלמידיון, די אדבין ויסחין וראיתה קדישתה, די באתר הדין ונרחור אתר ואתר, יהלנה ולהון ולכל חינה וחיסדה וחיי רחי ומזנרי וחיי רחמי, מן חודם אלהם הרי שמיה והרעה ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה, חיים ושבע וישועה ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה, לנו לכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו, יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. תפילת אל מלא רחמים, מפי החזן הראשי לצה"ל, סגן אלוף שי אברמסון. אל מלא רחמים, אל מלא רחמים, שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים טהורים וגיבורים, כזוהר הרקיע, מאירים ומזהירים. לנשמות חללי מערכות ישראל שנפלו במלחמות ישראל, בפעולת הגנה, תגמול וביטחון בעת מילוי תפקידם ובעת שירותם, ושחרפו נפשם למות על קדושת השם. על קדושת השם. שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם, לכן בעל
יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, וייצור בצרור החיים את נשמותיהם. ושלום על משכבותיו, ויעמדו לגורלם לקץ הימים, ולומר עד כאן מחובקים לעולם. משדר מיוחד של אגף משפחות, הנצחה ומורשת במשרד הביטחון, בשיתוף ההסתדרות הציונית העולמית. מכאן אנו שולחים חיבוק למשפחות השכולות בארץ ובעולם. מחזקים את הפצועים והפצועות בגוף ובנפש. מייחלים ומצפים לחזרתם המהירה הביתה של כל החטופים. נסיים בשירת ההמנון הלאומי, התקווה.